תודה רבה, מוניקה, ערב טוב לכולם. אני קודם כל, בבקשה הרגילה שלי, תתנתקו רגע מהאייפון ומכל הרשתות החברתיות שאנחנו לא יכולים בלעדיהם, כך שנוכל להיות יעילים וקשובים לעסק שאני הולך להציג לכם. בפגישה הקודמת אני רוצה רק להזכיר לכם שוב, נעבור על זה מהר. בפגישה הקודמת דיברנו על המגמות שיש בעולם, שתי המגמות העיקריות שאנחנו פוגשים, זה השינוי בצריכה ובכלכלה הצרכנית שלנו, וכולנו צרכנים ללא יוצא מן הכלל, ושהיום אנחנו משתמשים ברשתות החברתיות הרבה יותר, טכנולוגיה מתפתחת לכיוון, הצריכה שלנו נעשית חכמה יותר. זאת מגמה עיקרית אחת. מגמה שנייה היא המגמה הבריאותית, שבו יש לנו היום מודעות הולכת וגדלה לבריאות הנפש והגוף. שתי המגמות האלה גם יחד מולידות, חייבים לעשות איתם משהו, אי אפשר להמשיך להתקיים כמו שהתקיימנו לפני עשור. צריך לצעוד קדימה ולנצל את הזמן ואת המומנטום של המגמות האלה, שמביאים אותנו למסקנה שהשיווק הישיר, הרשתי, זה הטרנד החדש של הביזנס הבינלאומי היום, והנושא השני זה ש-For Life בעצם, כחברה שנותנת לנו את ההזדמנות, עונה על שתי המגמות הללו בצורה ומושלמת. היא חברה שמשווקת את המוצרים שלה רק בשיווק רשתי, והיא גם חברה שמפתחת ומייצרת את קו המוצרים שלה על בסיס בריאותי, במערכת החיסון. דיברנו על מוצר הדגל, שזה הטרנספר פקטור פלוס. היום מה שאני רוצה לעשות איתכם, להראות לכם עוד פן אחד נוסף בשיווק הרשתי וביזמות של המאה ה-21. ואני רוצה לעבור ממש בשקפים הראשונים על הפרדוקס או על שיטת ההכנסות שיש לנו היום. בהכנסה ישירה, הצגנו את זה בפעם שעברה, אני רק רוצה לעבור על זה מהר. רובנו היום שכירים, 95% מכלל האוכלוסייה יושבת בצד הזה של השכירות, שבו אנחנו עובדים המון שנים, לאורך שנים, עד שיוצאים לגמלאות, המון שעות עבודה, וההכנסה שלנו די מוגבלת, היא נקבעת על ידי אחרים. היום עשיתי עוד תרגיל אחד מחשבתי, ואני יכול להגיד לכם, שאם רגע נעצור ונסתכל עלינו כשכירים, ואני כל החיים שלי הייתי שכיר, עד לפני 2.5, השכר החודשי שלנו הוא השנתי. אנחנו מכירים את הנוהל הזה פעם בשנה, פעם בשנתיים, אנחנו מקבלים תוספת שכר. העלייה של השכר שלנו במשך 40 שנות העבודה היא די מוגבלת, ודי צנועה, נגיד בצורה כזאת, והאפשרות שלנו להשיג ביטחון ועצמאות כלכלית היא ממש קשה להשגה. אנחנו כולנו יודעים וערים להפגנות שתמיד יש בשכר המחיה, ואיך מתקיימים מהשכר הזה בכבוד וכו'. לעומת השיטה השנייה, שזה הכנסה מתמלוגים, או הכנסה משיווק רשתי, פה בעצם אין תקרת זכוכית. זה מאוד חשוב להבין שזה הכל בידיים שלנו, בתור היזמים. אין לנו גבולות מבחינת זמן ומיקום. ככל שאנחנו נעבוד יותר ונשקיע יותר בעסק, אז יבוא לטובתנו, ואין כמובן גבולות טריטוריאליים, כי אנחנו משתמשים בפלטפורמה של הרשתות החברתיות והאינטרנט. אני רק הבאתי פה איזו תמונה קטנה מאוד שהוצאתי מהאינטרנט, ואני יכול להמחיש לכם את הנושא כדי להמחיש לכם את הנושא של התמלוגים שאנחנו מקבלים. אני שוב, כל זה עברנו על זה בפגישה הקודמת. אז היורשים של אריק איינשטיין הרוויחו ב4 ימים 50,000 שקל.
מתמלוגים אחרי שאריק איינשטיין, זיכרונו לברכה, נפטר. וזה עוצמה, צריך לחשוב על זה לרגע, אנחנו מפסיקים לקבל משכורת אם אנחנו בטח שהיורשים שלנו לא מקבלים. והכנסה מתמלוגים שהיא באה בעצם מאותו שיווק רשתי, היא מחזיקה גם ליורשים שלנו ואחריהם. וכאן אני רוצה לעבור משהו שהוא קשור להכנסה באופן די חד ערכי, ולעבור איתכם על 4 הדרכים ליצור הכנסה. יש לנו את הדרכים הקונבנציונליות, שכיר, שהוא עובד במשרה מלאה חלקית, העצמאי שמוכר מוצר או שירות, או מוכר את הזמן שלו, איש העסקים, שהוא בעל חברה או בעל ארגון, ויש את היזם, בעל השקעות פיננסיות. אלה בעצם 4 סוגי ההכנסות שאנחנו מכירים, והמקובלים בעולם. אני לא הכנסתי פה שמישהו מייצר הכנסה מהלוטו, מהפייס, ממשחקי קזינו, כי כולנו מבינים שזה לא העניין. מה שמאפיין את הצד השמאלי של הטבלה הזאת, השכיר והעצמאי, מוכרים כסף, מקבלים כסף או מוכרים את הזמן תמורת כסף. וזה חשוב מאוד להבין. הזמן שלנו עולה כסף, וזה נמצא שאנחנו מכירים, אבל אסור לנו לשכוח שאנחנו מוגבלים בזמן שאנחנו יכולים למכור. אנחנו לא יכולים למכור יותר מ-24 שעות ביממה, גם אם נעמוד על הראש. גם כשכיר וגם כעצמאי. אז כל עוד אנחנו מוכרים זמן תמורת כסף, ברור לחלוטין שיש לנו פה מגבלה מעשית, אמיתית. אנחנו יכולים להיות הכי מוצלחים בתור עצמאים, הכי מוצלחים בתור שכירים, יש פה את המגבלה האמיתית של הזמן. איש העסקים לעומת זאת, האנשים מייצרים עבורו כסף. יש לו אנשים שעובדים, וזה מכפיל הזמן, והם מייצרים עבורו את הכסף. היזם הוא בעמדה הרבה יותר בחירה, זה אחד שכבר יש לו את הכסף, והכסף הזה עושה לו עוד כסף. אני מניח שכולכם מבינים את 4 המשבצות הללו, וכמו שאמרתי קודם, 95% מהאוכלוסייה נמצאים בצד הזה, אתם רואים את הקרסור שלי, אני מקווה, בצד הזה השמאלי של הטבלה, ו-95% הם שכירים או עצמאיים, ורק 5% מהאוכלוסייה הם בצד הימין של ההכנסות. זה אומר שבעצם השאיפה שלנו באופן טבעי הולכת איפה שיש יותר הכנסה עם פחות עבודה. ואז באופן טבעי משכיר אנחנו נושאים עינינו להיות עצמאים, העצמאי נושא את עיניו להיות איש עסקים, איש עסקים רוצה להיות יזם, במילים אחרות אנחנו רוצים לעשות את המעבר מבחירת זמן תמורת כסף, לקבל את הכסף כאשר אנחנו גם ישנים, או כאשר אנחנו לא מוכרים את הזמן הישיר שלנו. ואני אתן לכם דוגמה קטנה. אנחנו יכולים לעבוד כמה? 10, 12, 14 שעות ביממה. אלה שמאיתנו שעובדים בשתי משמרות, עושים המון שעות נוספות, עובדים 14 שעות. אני כל החיים שלי עבדתי יותר מ-14 שעות ביממה. אבל זהו, מעבר לזה אני כבר לא יכול, אין לי שום דרך להשקיע יותר. עכשיו, חשבו רגע, אילו היו עובדים עבורי 100 אנשים, וה100 אנשים האלה היו עובדים 2 ביום. אנחנו באותו רגע עברתי ממצב שאני מוכר 14 שעות ביום, למצב שאני מוכר 200 שעות עבודה ביום. וזה בדיוק מה שהשיווק הרשתי נותן לנו את האפשרות לעבור למצב שאנחנו מעבירים את מכפיל הזמן בצורה ממש אקספוננציאלית. חשוב מאוד עוד לזכור שבניגוד, כי אתם יכולים לבוא ולהגיד, שמע, זה לא חוכמה התרגיל הזה שאתה עושה לנו, כי בוא תהיה שכיר, קח לך עוד אנשים, שלם להם משרות, ואז יהיה לך את הלו? ככה אתה קונה זמן, ככה אתה קונה זמן.
בשיטה של השיווק הרשתי... לסגור את המיקרופון. בשיטה של השיווק הרשתי, אותם אנשים שאני מכניס לתוך הרשת העבודה שלי, ואיתם בשותפים שלי לביזנס, לעסק, הם בעצם עובדים גם עבורי וגם עבורם, כאשר אין לי עלות, הם לא עולים לי כסף, הם מרוויחים לטובתם וגם אני מרוויח. וזה גם נותן לי את האפשרות, לא רק את מחיר הזמן, זה גם נותן לי אפשרות שהמערכת והעסק עובד גם כשאני איננו, גם כשאני ישנו, גם כשאני מטייל. וזה מהות השיווק הרשתי. כמובן, שברגע שאתה מגיע למצב שיש יציבה, כמו שדיברנו בפגישה הקודמת, ככל שהרשת יותר יציבה ויותר גדולה, הבסיס הוא איתן יותר, ואז ההכנסות הן גדלות כמעט בצורה בלתי מוגבלת. אבל שוב, זה עניין של זמן, רשת לא בונים, כמו שאמרנו בפעם הקודמת, רשת לא בונים ביום אחד. בנוסף לדוגמאות שהבאתי בישיבה הקודמת, אני רוצה להציג בפניכם הערב עוד 3 מסלולים. אני לא יודע של מי המיקרופון הפתוח. שרה, אם את יכולה לסגור. אני רוצה הערב להציג בפניכם עוד 3 מסלולים, וזה החשיבות והגדולה של לעבוד עם חברה כמו For Life. יש פתרון או יש מסלול ויש דרך אפשר לבנות לכל אחד מאיתנו לפי הצרכים שלו, לפי הרצונות שלו, לפי היכולות שלו, את המסלול המתאים ביותר להיכנס לתוך ולבנות את העסק שלו. התגמול המיידי זה חבילה של המועדון ה-250, שאתם כבר יודעים. פה אנחנו מקבלים בונוס שמשולם מצרכנים. עבור הצריכה העצמית של המוצרים אנחנו מקבלים הנחה של 25%, שזה רווח בהחלט. במידה ואני משתף אחרים במוצר, לצורך דוגמה, אם אני אקח 60 צרכנים נוספים, אני מקבל עוד רווח של 25% בונוס, ובסך הכל במסלול הזה, אם כתבתי והבאתי 6 צרכנים, אני מקבל באופן מיידי $375. לחודש, כן? התגמול לגיוס מפיצים, בדוגמה הקודמת, זה הצרכנים, כאלה שרק צורכים את המוצרים, במידה ויש גיוס של מפיצים, אם למשל גייסנו 6 מפיצים חדשים, אנחנו מקבלים בונוס של 25% בהזמנה הראשונה, ועוד שזה בעצם $375. יכול להיות שזה קצת נשמע לכם מסובך, אבל זה כלל לא מסובך כשנצלול לזה, ובסוף הפגישה הזאת, מי שירצה לשמוע יותר פרטים, אני כמובן אשמח שנשב איתו, מי שיזמין אותו לפגישה, ונקבל מאיתנו הרבה יותר אינפורמציה בעבר. התוכנית השנייה זה פאורפול, שפה מקבלים בונוס ואינסנטיב חודשי, שהוא משולם בכל חודש שהתקיימו בו התנאים. זאת אומרת שבו התבצעו הרכישות של אותו החודש. יש לנו לפחות 3 מפיצים שחוזרים בהזמנות נשנות, לא הזמנה חד פעמית, ואז זוכים בבונוס של הפאורפול, שהוא יכול לנוע בין 100 ל$1,000, זה תלוי כמובן במסלול שבוחרים לפאורפול. אבל פה כבר הסכומים מתחילים להישמע הרבה יותר מעניינים, כי זה כבר סכום שהוא יותר רציני. והדבר הרגיל, שזה הכנסה מתמלוגים, שזה כולל בכל המסלולים שיש ל-For Life, יש תמיד הכנסה מתמלוגים, הם משתנים, ההכנסה מתמלוגים משתנה לפי הקבוצה והשייכות או המסלול שכל אחד מאיתנו בוחר
אז ככה גם ההכנסה מתמלוגים משתנה, אבל היא נמצאת שם כל הזמן ברקע. פה לקחנו דוגמה של הכנסה מתגמולים עם 250, הצטרפות לתוכנית של 250 LifePoint. אני מזכיר, LifePoint זה מין מטבע בינלאומי, ש4Life בנה על מנת לנרמל את כל המקומות בעולם שהם עובדים, שלא יהיה שקל, דולר, יורו, אז הכל מתנהל לפי LifePoint. אז אם אתה ברמה הראשונה ויש לך 6 מפיצים מתחתיך בתוכנית של 250, אז אתה מגיע בחודש הראשון ל$30 הכנסה, וכך הלאה. בחודש השני זה אומר שאם יש לך בשתי רמות את כמות של 36 אנשים, אתה יכול לקבל חודשי ב$1,200, שזה בהחלט כבר מתחילים להיות מספרים מהותיים. לא אעלה אתכם ביותר מדי פרטים, כמובן שנוכל לתת לכם את זה על בסיס רחב יותר למי שירצה ויהיה מעוניין לשמוע מעבר לזה. רק שתדעו שבאופן עקרוני, למי שפיתח את הרשת ל4 רמות, הוא יכול להגיע עד כדי $21,000, שאנחנו אוספים פה את כל ההכנסות מהרמה השלישית והרביעית, כולל הרמה הראשונה והשנייה כמובן, יכולים להגיע $27,000 בחודש. שזה בהחלט סכום משמעותי, אבל לא אשלה אתכם באשליות, זה עבודה קשה. חברים, זה אין פה זבנג וגמרנו. זה כמו כל עסק, כמו כל עבודה. זה כרוך בעבודה ובנחישות ובהתמדה. יש מהמורות, יש עליות, יש ירידות, אבל חשוב מאוד להבין מה היכולות שיש לנו בידיים. וזה תלוי, כמו שאמרתי, בנחישות. יש לנו את המערכת המתאימה לתמוך בזה, יש לנו את המוצרים הטובים, וכל מה שנשאר פה זה לבוא וליישם. וזה, כמו שאמרתי, כשאני מדבר על התמיכה, יש לנו תמיכה של מערכת שהיא קיימת, יש לי קצת על המערכת הזאת, אנחנו חייבים להתאים אותה לרוח הישראלית, אבל לידע הכלכלי שיש בה, על המערכות שיש בהן, על המדריך להצלחה שהם הוציאו, אני חושב, א', זה מסמך בעל ערך גדול מאוד, הוא צריך לעבור איזשהו גיור, הוא צריך לעבור גיור לאוכלוסייה או לתרבות הישראלית, ולהתאים אותו אלינו ישראלים, אבל תדעו לכם, יש פה מערכת שתתמוך ותומכת, גם בידע הכלכלי שלה, גם בפלטפורמה הטכנולוגית שלה. גם בפלטפורמה החינוכית שלה וגם בידע, ואני יכול להגיד לכם שרחל, הרבה מאוד פעמים מתייעצת עם כל מיני אנשים בחוץ לארץ, לגבי מוצרים כאלה ואחרים, נעזרת במדריך להצלחה. אבל שוב, צריך לעבור גיור, ואנחנו נעשה לו את הגיור. אז בעצם היום אתם מתחילים עם הזיכיון שלכם, אנחנו נשב עם כל אחד מכם, אחרי הפגישה, ונעבוד איתכם לראות מה המסלול שאנחנו לכם, מפתחי רשת, מפיצים מוצר חיים, ויחד נצא לדרך הזאת, וחשוב מאוד שאנחנו לא נשכח שאנחנו חלוצים של התוכנית הזאת בארץ. והיתרונות שלנו כחלוצים רק ילכו ויעלו עם הזמן. אסור לנו, או אני מאוד ממליץ לחבוק את ההזדמנות העסקית הזאת לפני שהיא תברח לנו מהידיים, כי יש פה בסיס איתן שעליו אפשר לבנות להצלחה כלכלית ולהצלחה מעשית.
אז אני רוצה לאחל לכולכם ברוכים הבאים. אני רוצה רגע לחזור בקצרה על מה שעשינו בשתי המצגות האחרונות. יש מישהו שהמיקרופון שלו פתוח, קצת מפריע. אני רוצה רגע, על מנת לסכם את מה שעשינו בשתי הפגישות האחרונות הללו. התחלנו מהמגמות שאנחנו רוצים וחייבים, ומומלץ מאוד להיכנס אליהם. המשכנו משם לשינוי הטכנולוגי והשינוי באיכות החיים, או ברצון שלנו לשפר לעצמנו את החיים. במוצרים שיש ל-4Life של ה-Transfer Factor Plus, ומוצרים משלימים נוספים בבריאות. המשכנו משם לשיווק הרשתי, בנינו רשת, המלצנו איך לבנות רשת. זה הכל ממעוף של 20,000 רגל, פשוט לתת לכם מידע כללי. איך עובדים עם רשת? אמרנו ליתרונות של הרשת, והזכרנו את העניין שעשינו תרגיל מחשבתי, צא וחשב, רוצה לדמיין, שתנובה פונים אלינו ואומרים, בואו תהיו מנהלי השיווק שלנו. אתם צורכים מוצרים של תנובה, השכנים שלכם, החברים שלכם צורכים מוצרים שלנו. בואו אתם תמכרו, תשווקו את המוצרים שלנו. ועל כל שכן, ידיד, חבר, שותף שאתם תביאו, שהוא יקנה מאיתנו את המוצרים, אתם תקבלו על זה דמי שיווק, או דמי או הכנסה, שזה בעצם המהות של השיווק הרשתי. אז יש לנו פה חברה שהיא 4Life, ככה היא מוכרת את המוצרים שלה, שהיא בקצה הטכנולוגיה, מבחינה ייצור התרופות והפטנטים, והיא באה ואמרה, אני מראש לא רוצה מנהל סמנכ"ל שיווק, אני רוצה שיהיו שותפים לפה לחברה שלי, עשרות אלפי אנשים, והם ישווקו את המוצר. אני לא אשים את זה על המדפים, ואני הזדמנות להיות אחד מאנשי השיווק שלהם, או שותפים לעסק שלהם באופן עקרוני. דיברנו על המסלולים שבהם אפשר להיכנס, יש כאלה שצורכים הרבה חלב, יש כאלה שצורכים קוטג', יש כאלה שצורכים מעט מאוד חמאה, אז לכל אחד מאיתנו ב-4Life יש מסלול שצריך להתאים בצורה הכי אופטימלית לצריכות ולדרישות של כל אחד מאיתנו, ויש לנו כמובן את המערכת שתומכת בנו מבחינת השותפים שכבר קיימים היום, שהם יבואו ויסייעו לכל אחד מכם החדשים שנקלטים היום, לבוא ולפתח את הרשת שלכם ואת השותפים שלכם. אנחנו נציג לכם בהזדמנות הבאה, או בפגישה הבאה, נציג לכם גם את המצגת השלישית, שהמצגת השלישית תדון ותיתן לכם כלים לבניית הרשת ולהתמודדות עם האתגרים, וזה מסע שמתחיל היום בצעד ראשון, קטן, ולחתום על זיכיון, אבל הקצה שלו באמת בידיים שלכם, וזו יכולה להיות צעדה מהנה, שבסופה גם מצפה לכולכם ולכולנו, את אותה עצמאות כלכלית שכולנו רוצים להגיע אליה. אז אם יש שאלות אני אשמח לענות, ולא, אז אני מבקש שתשבו, תדברו עם מי שהזמין אתכם, אני מוכן לבוא ולענות על שאלות במידה ויש, באופן אישי. תחתמו על הזיכיון ותבחרו את המסלול שמתאים לכם. תודה רבה.